אשקלון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, ראשית אני רוצה להגיד תודה רבה למזמיני הערב והשיעור, לאלה שיזמינו אותי לכאן לאשקלון, למשפחה היקרה, לגברת שככה הועילה מטוב ליבה, להוסיף גם שהשיעור הזה כאן יהיה מצולם ומוסרט ומתועד, אז כל השיעור הזה מוקדש לרפואה והצלחה של מיכאל בניצה ושרה בת רותי, ניצה בת גמילה ולעילוי נשמת אהרון בן דיאמנטה למשפחת כהן, צבי בן סבירסה למשפחת כהן ולעילוי נשמת מנחם בן עליזה אינס, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים אמן ואמן. קהל קדוש אשקלון, אני אספר לכם משהו שקשור גם לשיעור הזה וגם לסיבה שבאמת אליה, סיבה שאחרתי. ברוך השם, אני מאמין לווייז הזה, ימח שמו. ואני בחיים, אין דבר כזה שמישהו יכול להגיד לי מה לעשות, אבל שהווייז אומר לי, אני מקשיב לה. זאת ימח שמה, אני מקשיב לה, מאמין לה שהיא לא טועה. טוב, עשיתי בווייז גדעון 12, אשקלון. לוחץ, שתבח שם מולד, כתוב לי שעתיים ודקה. לא יכול להיות, מחדרה לאשקלון שעה וחצי גג, פקקים של 40. טוב, אמרתי לבן שלי ליד, זזים, טסים, אנחנו באיחור, חשבתי שעה וחצי. יצאנו, מופיע לי ברוך השם, 8:40. ברוך השם. אני מפרסם שיעור 8:30, מתאספים, 9 אני מתחיל, תמיד. 9 ודקה זה איחרתי. טוב, אני דואה, נוסע. כביש 6, אשקלון ימינה, מראה לי ישר. נוסע. אני אומר, רגע, משהו לא יכול להיות פה, אני כל היום בכבישים. מסתכל על הווייז, כתוב לי גדעון 12 באר שבע. יאללה, איזה בושות. טוב, נכנסתי מהר לווייז, גדעון 12, אשקלון. עשה לי שינוי מסלול, לקח אותי ימינה לכיוון אופקים. עברתי שם את כל היישובים. נתיבות, זה. מכניס אותי שמאלה, מביא אותי לגדעון 12, וילות. וילות פרטיות. קשר לאברהם, תגיד לו שאני בחוץ, לא, המזמין של השיעור, אני פה, אין פה בית כנסת. קשר למזמין של השיעור, הוא אומר לו, אני מחכה לו בחוץ, אין פה אף אחד, עם איזה אוטו. אני מסתכל לבן שלי, אומר לי, אבא, מה? אנחנו באופקים. מה? איזה אופקים? כן, אבא, 40 דקות אשקלון מפה. אמרתי לו, מה? לא, אל תעשה לי את זה, לא, תראה, אני מאחר דקה, 2:05, 10. שעה? טוב, השתבח שמולד, התחלתי להזיע באוטו במזגן, רשמתי גדעון 12 אשקלון, מרוב אי ביטחון שהיה לי, חוסר ביטחון, נכנסתי עוד פעם, ועוד פעם, וראיתי שאשקלון, ובטוח, וקירבתי, והרחקתי, ואמרתי, אני... בסוף הגעתי, ברוך השם. הגעתי ב9:15, אני מבקש סליחה על האיחור. אה? 9:17, מחילה? אבל אני חייב להגיד לכם משהו. הקדוש ברוך הוא בחן אותי. מה זה הוא בחן אותי? אתמול בכפר יונה נתתי שיעור על אמונה. אני התחלתי לדרוש כמה הרבנים ביקשו ממני, גם אחד מגדולי הדור ביקשו ממני להתחיל לדבר על אמונה, ביטחון. ומזמין של השיעור אתמול ביקש לדבר על אמונה, אמרתי יופי, זה מדהים להתחיל ממה שהוא ביקש ומה שגדולים ביקשו. אתמול אחרי השיעור, שימי ג'ורנו, גילי חג'אג', המזמין של השיעור המתוק מתן, כל מי שאמר לי, אמר לי, שמע, שמעתי הרבה שיעורי אמונה, שיעור כזה כמו שהיה פה בכפר יונה, לא שמעתי, אתה לא יודע מה עשית לי. היה אדם ש... חושד באשתו שבוגדת בו, אחד שאשתו זרקה אותו. אלמן מהאזור פה בדרום, שהתחתן עם אישה צדקת,
והילדים שלו, כי בגלל שהוא התחתן, אחרי שאיבד את האמא שלהם, עשו לו את המוות, לקחו לו את הבית, השאירו אותו בחוץ. אנשים, מה לא עוברים? אז כל מי שבא אמר לי אתמול, איזה שיעור על אמונה רבנו, איזה שיעור. ואני אמרתי, מתי יגיע התור שלי לראות אם אני עומד בזה? והיום הגיע התור שלי. אם קיבלתי את זה באמונה או לא. ולצערי, לצערי, עם כל הצער שהיה לי, אנחנו למדנו אמונה וקיבלנו את זה באמונה. וכל מי שיושב פה צריך לדעת, הוא פה כי השם רצה. אני איחרתי כי השם רצה. כל מה שאנחנו עושים בחיים כי השם רצה. אז אתמול דרשתי על אמונה שבלב, והיום נמשיך שיעור על אמונה. שבעזרת השם נלמד לחיות עם שלווה. נלמד לחיות עם אמונה. כי אמונה שווה נחת, שלווה, חשק, שמחה, עושר, תקווה. כל זה במילה אחת, אמונה. וככה כותבים רבותינו, כאשר האדם חי את דרך האמונה, בכל מהלך בחייו, הוא זוכה לפריבילגיות ועוצמות שאף בריאה אחרת לא זוכה להן. והוא זה שנחשב מעל לכל הבריאה כולה, שנאמר, והאדם מעל כל הבריאה אשר בראתי. אנחנו בדרגה הכי גבוהה. למה אומר השם? כי אתם בדרגה של אמונה. אם אדם יורד מדרגה של אמונה, הוא כבר יורד את דרגה של צומח דומם. יותר מזה אומר הזוהר, מי שלא חי באמונה, הוא אפילו לא בדרגה של דומם. שאפילו הדומם יודע שהוא דומם באמונה. השייש יודע, התפקיד שלי להיות שייש. החיה בחוץ יודעת, אני, התפקיד שלי זה להיות חיה, אני חיה, יש לי מטרה. אם אני כבש, אני צריכה להישחט. אם אני פרה, אני צריכה להיחלב. לכל בריאה שהשם ברא, יודעים, יש את המטרה. מה מטרת האדם בעולם שהוא מטרה בדרגה הגבוהה? לחיות באמונה. אם לא חי באמונה, ירד מהתכלית של הבריאה שלו. הוא כבר חי? לא חיים. אין לו חיים. הוא יכול להגיע למצב של חיה, של צומח, של דומם. אם בן אדם לא חי באמונה, הוא יכול להגיע למצב של להיות אבן, סלע. הוא יכול להגיע למצב של להיות נמר, לשחוט אחרים, לדרוס אחרים. אם אדם לא חי באמונה, הוא הופך להיות, תרתי משמע, צמח. נופל לצמחים, או שנכנס לאיזה קומה, או נשאר צמח במיטה בבית חולים. אדם שאיבד את הדרגה של האמונה, איבד להיות בן אדם. זה מה שאומר הרב. אם בן אדם יודע ומודע למה סיבת בריאתו, חייו הם חיים, אך אם אינו מודע לסיבת בריאתו, ואינו חי על פי הבריאה שהוא מעל כל הבריאה, ויש לזה תנאי, שהרי הוא תנאי האמונה, מאבד את דרגת האדם שבו. הוא כבר לא בן אדם. אדם שלא חי באמונה הוא לא בן אדם. אדם שלא חי שהכל לטובה הוא לא בן אדם. אדם שחי בהרגשה שלא כל מה שקורה לטובתי, איבד את הבן אדם שבו. החיים שלו מרור. החיים שלו מר. מי שרוצה חיים של דבש, זה השיעורים האלה. אמונה. למה? כל מה שעושה השם איתי זה לטובתי. ממשיך הרב וכותב. ומכך למדנו, שלא רק שכל העולם נברא בשבילו צריך לדעת אותו אדם, אלא לדעת שמי שחי באמונה הוא בעצם מלך העולם. הוא המלך בעולם הזה, והוא מי ששולט בבריאה. כי על ידי האמונה הוא זוכה שהקדוש ברוך הוא יהפוך בשבילו גם מוסכמות מששת ימי בראשית, רק בזכות שבטח בקדוש ברוך הוא. האדם, רבותיי, שרוצה להיות מלך בעולם הזה, לא צריך כתר. לא צריך פור עם שרבית. מי שרוצה בעולם הזה לחיות חיים, להיות מלך בעולם הזה, חייב ללמוד ולחיות אמונה. הוא מלך. למה? אדם שחי בשלווה ואמונה הוא שולט. אדם שחי שכל מה שקורה איתי לטובתי, הוא חי עם חיוך על הפנים, הוא שולט. אדם שחי שלא משנה מה קורה איתי, מה שקורה איתי לטובתי, הוא מלך בעולם הזה, הוא שולט. לכן אומר הרב, כי כל מי שמאמין בבורא עולם באמונה שהוא מעל הטבע, זוכה להנהגה משמיים של מעל הטבע.
אם יש פה בן אדם, לא משנה איזה בשורה רעה שמעתם, שאתם חושבים שאין איזה תרופה, אז אתם חיים בטבע. אם אתם עכשיו שמעתם שלפי הרפואה, לפי הטבע, אין מצב להציל, אז אתם חיים לפי הטבע. אומר השם, אתה רוצה להיות בדרגה של בן אדם, להיות מעל הטבע, שאני אעשה איתך מעל הטבע, תאמין בי שזה מעל הטבע. אם לא תאמין, לא יקרה כלום. אתה רוצה שיקרה ניסים? תתחיל להאמין. המסילת ישרים כותב, הדרגה הכי גבוהה בעולם הזה, הדרגה הכי גבוהה, זה אדם שמאמין שהכל אפשרי. אם אתה לא מאמין שהכל אפשרי, אתה אדם שחי בלי תקווה בחיים. שמעת, הוא חולה, הרופא נתן לו חודש. נו, אז מה אם הרופא נתן לו חודש? הרופא הקדוש ברוך הוא? לא, הרופא אמר לפי הטבע, מממצאים ומהיסטוריה, נשאר לו חודש, הגזמנו. דע לך, מה שיהרוג אותו, זה האמונה שנשאר לו חודש. אם החולה היה מאמין שנשאר לו שלושה חודשים, הוא היה חי בין חודשיים לשלוש, אבל לא חודש. למה? אני אתן לכם דוגמה מהחיים. יש לי דוד במשפחה, זיכרונו לברכה, איש היה אהוב ליבי, איש יקר לי. בוא תשמע. הוא היה אחד האנשים שאני הכי אהבתי בחיים שלי. אני איבדתי סבא וסבתא משני הצדדים, איבדתי כמה אנשים קרובים, אבל לא עלינו. הוא היה אולי מהכי קרובים שאיבדתי. כך הרגשתי. הוא היה בשבילי הכל מהכל. באמת, איש יקר לי. הוא היה לו סרטן בכבד. והוא חי עם זה. חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, טיפולים, בית חולים מאיר, הבן שלה לוקח אותו, תל השומר. הוא הגיע לאיזה מצב שהרופאים בלל יפה אמרו לו, זהו, זה הסוף, נשאר לו שבועיים, שלוש גג. רצו להפנות אותו להוספיס בתל השומר. לא עלינו. אבל הוא, לנכד שלו, היה בר מצווה. והבן שלו אמר לו, אבא, לפלוני, לבן שלי יש בר מצווה. אתה תהיה בבר מצווה, שמעת? אמר לו, ברור שאני אהיה. הבר מצווה עוד חודשיים. הרופאים נתנו לו שבועיים. רבותיי, הוא החזיק מעמד עד הבר מצווה או לא החזיק מעמד? הרופאים הביאו לו שבועיים שלוש. הבר מצווה עוד חודשיים. הוא החזיק מעמד או לא? השם עדי. לא יודע באיזה יום היה בר מצווה. יומיים אחרי זה הוא נפטר. הוא החזיק עד הבר מצווה. הוא היה בבר מצווה, יושב על כיסא, בקושי, עומד. נגמר, הבר מצווה חזר לבית חולים, נפל, נגמר. יום אחרי, כבר קריסת מערכות, בצהריים של אותו יום, פרחה נשמתו. איך הוא החזיק? לפי הרופאים? לפי למה שהוא ציפה והאמין. הוא ידע, יש בר מצווה לנכד שלי, אני לא יכול לפספס. אני צריך להחזיק את עצמי עד הבר מצווה. מה הייתה לו? אמונה שהוא יהיה? כן. אז הוא נשאר. האנשים בעולם, תדעו לכם, הם חיים לפי אמונה. אם אדם מפסיק להאמין, הוא מפסיק לחיות. אם אדם ממשיך להאמין, יש לו סיבה להמשיך לחיות. אם הפסקת להאמין, אין סיבה שתחיה. החיים שלך זה כבר לא חיים. זה אומר המסילת ישרים. יש זכות לאדם בעולם שחי באמונה. וכמה זכות זאת? לחיות באמונה שלמה? שגם אם אומרים לך שעל פי הטבע אי אפשר, דע לך שבחיים יש דבר שנקרא אל טבעי, מעל הטבע, והוא הקדוש ברוך הוא. כמה אדם צריך לחיות אמונה? אם היה יודע האדם כמה אמונה חייב להכניס לגופו, היה אוכל אמונה יותר מאשר אוכל מאכלים. אתה רעב? כן, מה אוכלים? בוא, יש פה מקום באשקלון, בדץ, מה זה בית יוסף? איזה סטייק, אמא, אתה אוכל את הסטייק, זה לא סטייק, זה שיש.
בוא, אוכלים, וואי, איזה סטייק, איך הלכה? סבע, מה אתה אומר? אה, השתבח שמו לעד, מה זה זה, וואו. אתה רעב? לא, איזה רעב. לא יכול לראות אוכל עד מחר, השתבח שמו לעד. שמח, אדם סבע, אומרת הגמרא, אדם סבע זה אדם שמח. יש לו סובה, הוא שמח. אומרים רבותינו, מה זה סובה של אוכל? יש סובה יותר מסבע של אוכל. זה סובה של הנפש שחיה באמונה. מי שחי באמונה, גם אם הוא רעב, הוא שבע. יש אדם אכל סטייק והוא שבע. טלפון אחד קטן, כולו מפרפר. הלב שלו לא עומד בזה. כולה בבלבלות, כולה במה, אני בא למות, לא... לפני שנייה היית מבסוט מאוכל, היית שבע. פתאום מה קרה, נהיית מולבל? אומרת הגמרא, אדם חכם, לפני שהוא אוכל סטייק ושבע מסטייק, יאכל אמונה. כי אם תהיה שבע באמונה, גם אם חס שלום תהיה רעב, אתה תרגיש שבע. לכן אומר הרב, על ידי האמונה אדם זוכה לראות את העולם בצורה אל-טבעית, ומצליח הוא להאמין שהכל לטובה, כאשר כל בשורה רעה שמגיעה אליו, שותק ולא מגיב, אפילו מבזים אותו, אינו מגיב, ולא מתרגש, כאשר שומע מילים לא נעימות. מה אני מתרגש? הרופא אמר לך שבוע, מה הרופא קובע? אם אתה חושב שהרופא קובע, אין לך אמונה, אומר השם. אם אמרו לך עכשיו, הפסדת פה, אין סיכוי, זהו. לוקחים לך, אתה נגמר, אין לך, נגמר הבית, אין בית. לא, אין בית, נגמר הבית, אין בית. זהו, אתה כבר ויתרת? אומר הקדוש ברוך הוא, זהו, אתה איבדת אמונה? אין לך בית. תאמין בי? אני יכול הכל. תאמין בי. לא, אבל לפי הטבע, אין, מה זה טבע? טבע זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה טבע, גימטרי השם זה טבע. מה, אתה הולך לפי הטבע? הקדוש ברוך הוא מעל הטבע. אדם שאומר לך מה, לפי מה אמרו לי, לפי מה שאמרו לי, לפי מה שהבנתי, לפי הטבע, הוא לא חייב באמונה. זכרו את זה אשקלון. זה השיעור הזה אשקלון, לכל מי שרוצה שהחיים שלו יהיו דבש. זה מי שרוצה ללך מפה אחרי השיעור הזה, בלי אוכל, לא צריך לאכול. רוצה שהשיעור הזה יהיה לו טעים, קחו את השיעור הזה לחיים. ממשיך הרב ואומר, לכן באותה מידה בדיוק מתנהג, כשהוא מתנהג כך, התנהגו איתו משמיים. וינהיג אותו בצורה אל-טבעית. שאפילו אם מגיע לו להיות מלא בצרות ואיסורים, ואפילו אם גוזרו, נגזרו עליו גזרות קשות ורעות, כנגד הטבע הוא יקבל במקום זה חיים של שלווה, חיים שלווים. למה? כי לא משנה מה נגזר עליי. לא משנה מה אתה אומר שבטוח יקרה לי. אני אומר לך שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות הפוך מה שאתה אומר לי. מי אתה שתחליט? מי אתה? בא לי בחורה, הייתה בנתיבות אצל איזה רב. הלכה לנתיבות לאיזה רב. הרב אמר לה, תראי, אני אומר לך בוודאות, בוודאות, ב-100%, ב-100% אני אומר לך, ב-100%, 200% אני אומר לך, הילד שלך לא ישרוד. סקנה, מה זה בכתה? נקרא לה הלב. ילד בן 9, אמר לה, הרב, הצדיק, הבן שלך לא ישרוד. איזה רבנים יש היום, השם ירחם. ככה אומרים לי. אמרה לו, מה זה לא ישרוד? אומר, את רצית את האמת מני? אני אומר לך מה שבשרו לי משמיים. משמיים בשרים לי שילד הזה נשאר לו חודש, חודשיים. עכשיו היא הביאה לו מסמכים של רופאים, והרופאים גם כתבו חודש, חודשיים. הוא היה, אני הלך בשביל לא לטעות, אמר, אני עם הרופאים. אמר, נשאר לו חודש, חודשיים. סקנה נכנסה לדיכאון, לבלבולים, לחרדות. התקשרה אלינו לארגון. אמרתי לה, יש לי שאלה אלייך. תעני לי בכנות. האם הרב קובע? מה שבשמיים, הרב קובע מה יהיה או לא? אמרה לי, לא. אמרתי לה, אם הרופא קובע לקדוש ברוך הוא מה יהיה ולא? אמרה לי לא. אמרתי לה, רגע שאתה הלכת שם והאמנת לו, ייתכן ויש לך לא עשרות חודש חודשיים. אבל, אם תקבלי על עצמך לבטל את מה שאמר לך הרב, ואת מה שאמרו הרופאים, ולהאמין שילד יחיה, הוא יחיה. הוא יחיה. מה אתם חושבים קרה? אני לא נביא, ואני לא הרב בנתיבות. אבל ברוך השם עברה שנה, שנתיים. הייתי אצלם בסעודת הודיה.
לפני כמה חודשים באולם אירועים, בדרום. סעודה תודה על הילד הזה. למה? מי אני? אני קובע מה יהיה? לא. נתתי לה להבין שאת חייבת לחיות באמונה. שיש אחד שנותן ולוקח. זה הקדוש ברוך הוא. אדם חייב לידור אמונה. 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 לכן צריך לדעת, אפילו אם מגיע לו צרות ויסורים, ועבר מה שעבר, אפילו אם נגזרו עליו גזרות קשות ורעות, ידע שאם הוא ילך נגד הטבע, והוא יתחיל להאמין שגם אם בכל הרע הזה אני יכול לצאת מזה, השם יוציא אותו מזה. אבל תאמין. תאמין. לא, אין סיכוי, הרב, אין סיכוי. אין סיכוי, זהו, אין סיכוי. מה זה אין סיכוי? מה זה אין סיכוי? מי אתה שתגיד אין סיכוי? אם אמרת אין סיכוי, ביטלת את הקדוש ברוך הוא ממך. תזכרו את זה, אשקלון. תזכרו את זה. אם ביטלנו את הסיכוי מהקדוש ברוך הוא, אמרנו אין סיכוי, לא יהיה סיכוי. אם האמנו שיש סיכוי, יש סיכוי. הכל על פי האמונה. הכל על פי האמונה. אומר הרב ממשיך, מי שמאמין בכוחו של הקדוש ברוך הוא, שכוחו מעל הטבע, הקדוש ברוך הוא הופך הכל למענו, בזכות האמונה שבו, שנאמר לפני תפילת שמה, אל מלך, מה המילה? אל מלך מה? נאמן, מה זה נאמן? לא הבנתי, מה הקדוש ברוך הוא לא נאמן? חס שלום, הקדוש ברוך הוא לא נאמן? נאמן השם לשלם, ונאמן השם, נאמנים פיצי, כמה פעמים כתוב נאמן? מה, השם לא נאמן? אז למה לפני קריאת שמה, לפני שמייחדים את השם יתברך, אומרים, אל מלך נאמן? לא כדי להגיד לך שהשם נאמן, אלא כדי להגיד לך שמי שרוצה לייחד את השם, אל מלך נאמן, תחיה באמונה שהשם הוא מלך שיכול הכל. נאמן מלשון אמונה. אתה מאמין בי? תגיד שמה ישראל. אתה לא מאמין בי? אז למה אתה אומר שמה ישראל השם וכן השם אחד? אני לא אחד? הרופא הוא האחד? הרב הוא אחד? כולם הם אחד, אני לא אחד? אז למה אתה אומר שמה ישראל? אתה לא מאמין בי. אדם צריך לדעת, הכל ממך אבא. אתה יכול הכל. אתה יכול לעשות הכל. הכל בידיים שלך. אם אתה לא תאמין בזה, חבל שאתה חי. ממשיך הרב וכותב, הבוטח בקדוש ברוך הוא, הוא עליו נקרא הפסוק כעץ שתול על פלגי מים. אומר כך בספר תהילים א' פסוק ג', והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן ביתו ועליהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. אומר הרב המקום, אומר זוהי ההגדרה שרוצה להגדיר דוד המלך בספר תהילים שמתחיל בזה. מתחיל דוד המלך ואומר, מי שמחפש להיות עם רוגע בחיים ושלווה, מי שמחפש להיות בנחת, חיים של נחת, צריך לדעת שהחיים שלו צריכים להיות לפתוח בקדוש ברוך הוא. אומר הרב, אתה יכול לראות שיש עצים ויש עצים, אבל עץ על פלגי מים, ראית אותו פעם יבש? פעם ראיתם פה עץ בנהר יבש? עץ באגם יבש? במקום שיש מים ראיתם עץ יבש? לא. מה אומר הרב? אומר הרב, זה ככה בדיוק יהודי. והיה כעץ שתול על פלגי מים. אתה רוצה כל החיים לחיות בנחת, בשלווה? תחיה בתוך המים. מה זה מים? מים זו תורה. איזה תורה? תורה של אמונה. תורה של אמונה. מי שפה בר דעת, אשקלון, שיקח את השיעור הזה בשתי ידיים. אני כל שיעור שאני דורש על האמונה, אני כל הזמן אגיד לכם מחדש. אחרי השיעור הזה לא להפסיק. בלופים לשמוע שיעורי אמונה. בלופים לשמוע שיעורי אמונה. השיעור אמונה הזה יכול ללוות אותך כל שנייה בחיים. ברגעים הכי קשים שלך, בדרך, שמישהו מרגיז אותך בכביש. אתה יודע מה זה אתה? בכביש,
שיחקו איתך ואתה חי באמונה, אתה נותן לו לשחק איתך עד מחר. אתה עושה לו נשיקה, הוא אומר לך, פו עליך, אתה אומר לו, תירק עוד, תירק. אדם שלא חי אמונה, יוריקים עליו. הוא יורק לו בחזרה. הוא אומר לו, תהיה גבר, תעצור בדרך. הוא אומר לו, בוא, תעצור. אחד מהם הולך לכלא, אחד הולך לקבר. למה? אין אמונה. אדם שחי באמונה, האמונה מלווה אותו בכל דרך, בכל נתיב, בכל שלב, בכל מסלול, בכל רגע בחיים. האמונה משנה לך את התפיסה במוח, את התחושה שבלב. האמונה משנה לך את הכל. האמונה גורמת לך להיות תמיד כמו עץ, שתול על פלגי מים. תמיד תביא פירות. הכל יהיה יפה. הכל יהיה ירוק, ירוק, תמיד ירוק. אתה רוצה תמיד להיות ירוק? אתה לא רוצה להתייבש? תחיה באמונה. אדם באמונה לא מתייבש. אדם באמונה זה והיה כעץ שתול על פלגי מים. אשר פריו ייתן בעיתו ועלה הוא לא ייבול. אפילו לך, לא ייבול. אפילו עלה אחד לא ייבול ממך. ומה אנחנו מסיים? וכל אשר יעשה יצליח. בהכל תצליח. בהכל תצליח. בהכל אתה יכול להצליח. במה זה תלוי? בכמה אתה חי אמונה. כמה אתה חי אמונה. אדם שחי אמונה, איזה חיים יש לו? חיים שלו אחרים. חיים שלו עם רוגע, עם שלווה. אי אפשר לעצבן אותו. אי אפשר להוציא אותו מהכלים. יש לו גן עדן. מי שחי באמונה יכול להתעצבן? יש לו כעס? מה ההפך מגן עדן? גיהנום. כל הכועס, כל מיני גיהנום, שולטים בו. אומר הרב מלובלין, אם הוא כועס, סימן שהוא יורש גיהנום. אבל אם הוא לא כועס, סימן שאי אפשר להכיס אותו. ואם אפשר להכיס אותו, סימן שכבר יש לו נחת. ואם יש לו נחת, יש לו גן עדן בעולם הזה. איך מגיעים לגן עדן? אמונה. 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 לכן ממשיך הרב וכותב, מי שגודל על אמונה וגודל בתוך אמונה וגודל שאמונה בתוכו, תמיד ידע שיש לו מקור חיות של מים חיים, ולא תהיה בו דאגה, ולא תהיה בו, לא יהיה בו אפילו המחשבה הרעה. אדם באמונה, מחשבה רעה, מה היא פה אותה בשנייה? מה זה שטויות אל אומר? מה אני, כופר אני? מה, יכול לקרות משהו רע? שום דבר, הכל טובה. יש איזה פסיכולוג אחד חרדי אמר לי שמי שסובל מחרדות ודיכאונות שיתחזק באמונה. אם הוא יתחזק באמונה, אז גם אפילו מחשבה רעה שבאה לו, היא לא יכולה להיכנס לתוכו ולהישאר בתוכו ולאיים עליו או להזיז אותו. למה? כי הוא יודע שזו מחשבה רעה שהיא לא זה מהשטן. ומי שחי באמונה זה חי מהשם, חי את השם. והשם והשטן זה שני ניקודים, זה ניגודים. אז אם אתה מכניס את השם, את האמונה, אז השטן שרוצה להכניס לך כל מיני שטויות וחרדות ובלבולים, זז הצידה. בגלל שהזזת את השם, יש לו רשות להיכנס. אם אתה מכניס אמונה ואת השם מחדש, הוא יצא. לכן אדם יחיה כל החיים באמונה. בא לי מישהו, אומר לי, יש לי מחשבות רעות. איזה מחשבות רעות? איך את באמונה? אני מאמינה. מה זה מאמינה? אשרי שאת מאמינה. לכי תתחיל ללמוד אמונה. לכי תתחיל ללעוס שיעורי אמונה. לבלוע שיעורי אמונה. את תראי שככל שתלמדי יותר אמונה, הבלבולים והחרדות יצאו לך מהראש. הכל אמונה. לכן יש לדעת, אדם שבוטח זה עץ שתול על פלגי מים. תמיד הוא יודע שהמקור של ההזנה שלו זה השם יתברך. והשם ידאג לו ויעזור לו, ואין לו דאגות ואין לו צרות. הוא לא יודע מה זה המילה צרות.
הוא לא מכיר את המילה מיתון, הוא לא יודע את השטויות האלה, למה? לא משנה מה יש לי ואין לי, מה שיש לי צריך להיות לי, שתבח שם הולד. מה שמגיע לי השם ייתן לי. אז יש לי היום פחות, שטויות, מה זה פחות? שתבח שם הולד, יש כאלה שיש להם הרבה יותר פחות, ואני מה שמגיע לי יש לי, מה אני חי בדאגות? לא עלינו, לא עלינו, סיפרתי את זה באיזה שיעור שלי, איך קוראים לך? אתה מזמין? אבי, אתה מזמין? בוא, בוא תשמע צדיק, בוא. בוא, בוא, אבי, בוא מתוק, תשמע משהו, בוא. לא עלינו, לא עלינו, בוא תשמע אחי היקר. יש לי איזה בת משפחה רחוקה, אבל קרובה בלב. יש לה בן דוד, אבא לחמישה, לחמש בנות. עובד במפעל על כביש 6. מפעל. באחד המפעלים שמה, לפני שנתיים וחצי בקורונה, היו פיתורים. פיתרו אותו מעבודה. פיתרו אותו מעבודה, נכנסתי לחץ. לחץ. הוא לא עמד בזה, היה לו שימוע. פיתרו אותו. בצהריים הגיע הביתה בשעה 4:30-5, תקשיב, אמיתי. עלה לקומה השלישית רביעית איפה שהוא גר, נשק את אשתו, חיבק את אשתו, בא לבנות, נשק את הבנות שלו, ירד למטה למחסן, לקח חבל תלה את עצמו. אמיתי. פחד שישאר בלי עבודה. פחד שמחר הוא יתבייש שהוא לא יכול לפרנס את הילדים שלו. אדם באמונה, איך היה חושב? אם היה שומע את השיעור הזה עכשיו פה יושב, לפני שעה או לפני שבוע פיתרו אותו, או בעוד שבוע מפטרים אותו. היה יושב פה בשיעור עכשיו, אבי, איך היה חושב? אם מפטרים אותי, לא מפטרים אותי. רק מעבירים אותי למקום אחר. מה זה משנה אם אבי משלם לי, איציק משלם לי, יעקב משלם לי, או שלומי משלם לי. בסוף השם משלם לי. השם נותן דרכה מה שמגיע לי. אז מה אני חושב עכשיו על לקפוץ, להתאבד? השאיר 5 בנות ככה, יתומות מאבא. אני לא מדבר עכשיו על הדינים של מתאבד. אני מדבר על אלה שחיים בלי אמונה. עד כדי שהרב כותב, חיים בלי אמונה שווה סכנת חיים. חיים בלי אמונה, סכנת חיים. זה לא חיים. המחשבות לא, שום דבר, אתה לא חי. לכן אומר הרב, בעבור הגאולה נגלו ישראל ממצרים. באיזה גאולה נגלו? על מה נגלו? על ידי כוח האמונה שהיה להם. מה זה סיפור יציאת מצרים, אומר הרב? אומר, עם ישראל היו עבדים במצרים. היו עבדים למצרים. הם סבלו. הם קיבלו מכות. הם קיבלו הצלפות. הם היו משועבדים. שעבוד מצרים ידעו ישראל. חיו חיי צער ויסורים גמורים. יותר מחצי יממה היו עובדים בפרך. אך השם יתברך גאל אותם ביד רמה, ובניסי ניסים הוציא אותם ממצרים. מה, למה? מה היה לעם הקדוש הזה, עם ישראל? מה היה שהשם היה מוכן להפוך בשבילם את העולם? מה? היו צריכים להישאר שם הרבה יותר שנים, פי כמה. מה קרה שהשם גאל אותם? אומרת התורה הקדושה, ישראל היו בשיא התומה. שיא התומה, מצרים זה שיא התומה. לא ידעו כלום, חוץ ממה שהמצרים לימדו אותם. מה שאומר שעבדו עבודה זרה, לא הייתה ממש זרה להם, אבל עבדו כבר עבודה זרה, לא היו מצוות. אם כן, שואלת הגמרא, בעבור מה גאל הקדוש ברוך הוא את ישראל מצרים ביד רמה וניסים גלויים? למה? אתה במצרים, בשיא התומה, אתה רואה את כל העבודה הזרה, אתה נמצא בשיא היחסה, אתה עבד, אתה מתייסר, אתה כבר למטה של, אתה הכי למטה, כבר אין. רוחני וגשמי אתה למטה. מה הסיבה שהשם גאל אותם? על זה עונה הבעל שם טוב.
עונה הבעל שם טוב אומר, ככה הוא כותב הבעל שם טוב הקדוש אומר, אומר בעבור האמונה גאל אותם ממצרים, כמו שנאמר, ויאמן העם. ככה כתוב בספר שמות. מה עשה העם? היה ביסורים, היה בתומה, היה בצרות, אבל מה היה העם? מאמין. במה הוא ימין, אבי? השם יוציא אותם מכאן. אני בתומה, השם יוציא אותי. אני מקבל מכות, השם יפסיק את זה. אני משועבד, יום אחד אני אצא לחירות. אני עכשיו מוכה, השם בקרוב ינטף אותי. אומר הבעל שם טוב, איזה אמונה הייתה להם? שעשו כל מה שציווה להם משה רבנו באמונה עיוורת. משה אמר להם עשו. כל מה שאמר להם משה ציווה עליהם עשו. אף על פי שסיכנו את עצמם. הרי בשבילם זאת הייתה ממש כהתאבדות. משה, תשמע, יש לי פה את פרו. מה פרו אומר אנחנו עושים? הוא המלך. אומר משה, עכשיו השם שלח אותי, מה אני אומר לכם תעשו? אומרת הגמרא על שם ששמעו לעצת משה ולא לעצת פרעה, והאמינו שמשה הוא שליח נאמן של השם, והאמינו בו, גאל אותם ממצרים. אדם עכשיו נמצא באיזה מכון של הימורים, איך זה נקרא? מקום של הימורים, איך זה נקרא? קזינו. נמצא באיזה טקסס הולדם. הוא יודע שהוא עושה משהו לא נכון. הוא יודע שהוא גמור. אל תגיד לעצמך, זהו, אני כבר גמור. זהו, אין סיכוי. לא, אפילו אתה שם בקזינו, אבא, תוציא אותי מהאימורים האלה, אבא. אבא, תוציא אותי מכאן. אתה עכשיו הולך עם גויה. עם גויה. יש לי בחור אתמול, עזב גויה. אחרי 3 שנים, 4 שנים שהוא איתה, חי איתה. עוד שנייה נסע לקפריסין לעשות נישואים מזרחיים וחזר לפה לעשות גיור מהיר. אני ישבתי איתו יום שישי לפני שבועיים, אמרתי לו, פלוני, אתה מאמין שתצא ממנה? לא, אי אפשר לצאת ממנה. לא, לא יכול לצאת ממנה. אמרתי לו, אז אתה לא תצא ממנה. אם תאמין, תצא. תתחיל להאמין שתצא מזה. תתחיל להאמין שהשם מהגויה הזאת יוציא אותך למשהו טוב. רבנו, אתה בטוח? כן, ישב איתי ביום שישי לפני שבת. תאמין בזה. אבל כן, תאמין בזה. לפני 2.5 שבועות, זה היה כמעט 3 שבועות. תאמין בזה, פלוני, אתה תצא מזה. איך, לא, מה, בחורה טובה, עזבה את המשפחה שלה בשבילי, איך אני אעשה לה את זה? היא גויה. אמר, לא אמרתי לך, תחזר אליה, לא תקלל אותה חס שלום, תסביר לה. לפי היהדות זה איסור חמור. לפי היהדות זה תומה, עשייה תומה. תסביר לה את זה יפה, אל ת... לא יודע מה תעשה. אתמול הוא סיפר לי שהוא עזב אותה. למה, מה הכנסתי בו? לא הכנסתי בו כלום. אבי, דבר אחד הכנסתי בו. תתחיל להאמין שגם בתומה, תתחיל להאמין שהשם יכול להוציא אותך מהתומה הזאת. תאמין אבל תאמין. תאמין. לא תאמין, לא תצא. תתחיל להאמין. עזב אותה. לא. אם היה מתחתן איתה, זה היה גויים. לכן, קהל קדוש, אשקלון, שישראל האמינו שיש השם אחד ושמו אחד למרות היסורים הקשים, והאמינו שאם השם ציווה אנחנו עושים, למרות התומה שבה אנחנו נמצאים, וכביכול הם יוצאים על בעל הבית שלהם, על הבוס, על המלך, אומרת הגמרא הקדושה, כנגד כל הסיכויים, כנגד כל הסיכויים בעולם, הוציא אותם הקדוש ברוך הוא ביד רמה. אני אוציא אתכם. כי אתם האמנתם שאתם יכולים לצאת. אני בחובות, הרב, אני גמור, אין סיכוי שאני אצא מהחובות. אתה לא תצא. לא, אין, כולם אמרו לי שאין סיכוי, זהו, אני גמור. אתה גמור, זה, אתה גמור. אם היית אומר לי, אני בחובות, אבל אני מאמין שאני אצא, לא אני אצא, השם יוציא אותי מהחובות. השם היה מוציא אותך מהחובות. זה האמונה. אז לא היום, לא מחר, השם יוציא אותי. עצם זה שאתה נותן לקדוש ברוך הוא, אבא, אני סומך עליך,
אבא, אני יודע שאתה כל יכול. אבא, אני יודע שכל מה שכולם אמרו, זה כלום ליד מה שאתה מסוגל ויכול. אבא, אני סומך רק עליך, הוא יוציא אותך. זכור את זה. בוא, אני מה, אני לא זה... תשאר ככה, לא, אני לא יודע, תשאר ככה, עד שתמות מדום לב הוא הרום מוחים. זה חיים. כל היום, לא הולך, לא, אין סיכוי, אין סיכוי, אין סיכוי. פגר, שולח לו, תומך בחיים הנועסקי, למה אתה שולח, יא טמבל? לא הבנתי. אתה לא תזכה, לא כי אתה לא, כי אתה לא מאמין שתזכה. לכן צריך לדעת. לכן צריך לדעת. אדם חייב לדעת. נכון, לא היה ברית מילה במצרים, לא התירו. נכון, לא התירו לעשות מצוות, לא הייתה תורה, לא הייתה קדושה, לא, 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 אבל אומר השם, הייתה להם אמונה. ואם יש להם אמונה, אני אוציא אותם. כי אמונה היא כוח להוציא את האדם מכל הצרות שלו. אפילו עדיין קיימים בו, אומר הרב. אפילו עדיין הצרות חיים סביבו ואיתו. עצם זה שהוא מאמין שיש מי שיגאל אותו ויוציא אותו, הוא חצי בחוץ. הוא כבר בחוץ. מה שהורג את האדם זה יותר חוסר אמונה מאשר מה שהרופאים אמרו. מה שהרופאים אמרו לא הרג אותך. זה שהאמנת להם ולא בהשם זה מה שהרג אותך. יש לי אישה אחת בצפון, 14 וחצי שנים סחבה את המחלה הארורה בגוף. 14 וחצי שנים. 14 וחצי, לא יום, לא חודש, לא שנה. 14 וחצי שנים סחבה את המחלה בגוף. הרופאים אמרו לה, זהו, זה החודשים האחרונים. זהו, עכשיו התרפא, אבל זה תמיד סיכון. אמרה להם, אתם לא אלוקים. אלוקים קובע מתי אני אלך מכאן. אני, כל יום שאני חי, אני יודעת שיש גם את המחר. אני אקום גם מחר. 14 וחצי שנה. באיזה כוח? כוח האמונה. כוח האמונה, אחי. כוח האמונה. כוח האמונה. לא, לא, אין סיכוי. אני לא, אני זהו, אני קליפה. אתה תשאר קליפה. לא, השם לא אוהב אותי, הוא לא רוצה אותי. לא, אין סיכוי. אני אוהב השם, מה פתאום? איזה משוגע. אתה גמרת את הסיכוי עכשיו שאמרת את זה, גמרת. קחו לכם בשיעור הזה דבר אלא הרבה. אחד. לא משנה מה אתה עובר, לא משנה איפה נפלת, לא משנה לאיזה מצב הגעת באר שחת. לא משנה כמה כבר לא נתנו לך את האפשרות או אין לך כבר סיכוי, תזכור, אם אתה מאמין שיש סיכוי, יש סיכוי. אם אתה מאמין שזה ישתנה, זה ישתנה. אם אתה מאמין שיצא בסוף טוב והקדוש ברוך הוא מעל הטבע יעשה, הוא יעשה. מה תלוי במה? באמונה שלך. בכמה אתה מאמין. זהו. בא לי איזו אישה עכשיו, לפני 3-4 חודשים. מה, היה פסח. אמרה לי, בעלי לא רוצה לעשות את החג. לא רוצה. אמרתי לה, מה הוא רוצה? הוא רוצה, זה רוצה גירושים, הוא כבר שיגע אותי גירושים. אמרתי לה, ומה את מאמינה שיקרה בסוף? היא אומרת, אני מאמינה שיצא גירושים. את רוצה גירושים? לא. אמרתי לה, תקשיב, אם תתחיל להאמין, תתחיל להאמין מה שאני אגיד לך, את תראי שבזכות האמונה שלך, את תראי מה, את תראי. תעשי מה אני אומר לך, תחי באמונה. הוא הולך שילך, הוא יחזור שילך, תעשי. תחי באמונה שאם צריך הוא יישאר. את אל תעשי טעויות. לא תתחיל עכשיו לעשות איתו... את תגידי, אבא, אני רוצה אותו. אני רוצה שהוא יישאר. אני מאמינה שאם אתה רוצה הוא גם ימות עליי. אני מאמינה, אבא. הלב שלו יתהפך והוא יסנה הכל ויאהב אותי. אני מאמינה בך, אבא. ככה אמרתי, תעשי ככה. תגידי לקדוש ברוך הוא ככה.
אבא, אני מאמינה באמונה שלמה, שאם אתה תרצה, הוא יאהב אותי כמו שהוא אהב אותי שבוע לפני החתונה שלנו, לפני 12 שנה. ככה אני מאמינה. אני מאמינה אבא שהוא לא, הוא יישאר איתי עד 120, אבל אני מאמינה ב-100%, תאמיני בזה. אבל אם לא תאמיני, חרת, רק דברי, לא שווה. תאמיני. אמונה, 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 אמונה. השתבח שמו לעד, בן פורת יוסף. הוא אומר לי לפני כמה שבועות, הוא אומר לי, אני לא יכול להסביר לך כמה אני מטורף עליה. אני לא יכול להסביר לך, אני מטורף, איזה אישה יש לי! איך לא ראיתי את זה לפני? הלכתי, אמרה לי, לך כפרה, לך. חזרתי, אמרה לי, איזה כיף שחזרת החיים שלי. אמרתי לה, אני מביא מישהי אחרת, תביא כפרה, עליך תביא. באתי, אמרה לי, נו, איך היה אצל האחרת? אמרתי לה, תעזבי אותי, המשוגעת. באתי, הסתכלתי, מה זה, שבת, זה, התחילה. לא יודע מה, לא יודע הרב מה קרה לי. מה קרה לך? לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, הרב, לא יודע, קיבלתי סירור, לא יודע. לא יודע, כאילו, אמר לי, כאילו הקדוש ברוך הוא בא ואמר לי, תחזור הביתה. אמרתי לו, איזה כאילו, יא טמבל. הוא אמר לך, תחזור הביתה. איך זה, הרב? אמונה. אמונה של מי? לא משנה. אמונה. איזה כוח זה. הרמב״ם כותב, אשרי מי שדורש אמונה. יש לזה שני פירושים. אחד, מי שדורש אמונה, מי שכאילו מדבר, דרשן, מדבר אמונה. שתיים, מי שדורש, כאילו אני דורש ממך משהו. אני דורש אמונה, תבקש מהשם אבא, תחדיר בי אמונה. אבא, אני רוצה אמונה. אבא, אני רוצה להאמין בך, רק בך, אבא. תן לי לחיות במצב שאני מאמין רק בך. שכל מה שקורה בעולם זה רק אתה, אבא. איזה חיים יהיו לך. תבקש. מישהו פה הלך פעם ביקש אמונה? הולך לקוט, הוא אומר לשם, אבא, תן לי 1,000,000 שקל. אם אפשר שזה יהיה חצי מזומן, חצי עברה בנקאית. אבא, תעשה לי טובה, אבא. תביא לי את פלונית, אני לא יודע, אני לא יכול בלעדיה, אני במחשבות שלי. כל יום היא רצה לי במחשבה. אומר השם, לא ביקשת את העיקר, לא ביקשת. תבקש אמונה. תבקש אמונה. אם תחיה באמונה, תקבל כל מה שאתה צריך לקבל. וגם אם תקבל משהו שקצת לא נראה לך שהוא טוב, אתה תבין שזה לטובה. תבקש אמונה. לבריאות. לבריאות. לכן, אשקלון היקרים, לסיום השיעור. תראו כמה יקרה היא האמונה, שכל גאולת ישראל הייתה תלויה אך ורק בכוח האמונה של ישראל. וכל שכן באז במצרים, מה נאמר על המצרים שבימינו? שכל הצרות והבעיות והיסורים נפלו בדור הקשה הזה. אם בדור ההוא ביקשו והאמינו, מה לנו ללמוד מהם ועל אחת כמה וכמה לבקש אנחנו, שכל הפתרונות שלנו בחיים האלה הרי נמצאים רק בדבר אחד, והוא בתוך האמונה. ואפילו חס ושלום, אנחנו במקום של תומה, וירדנו לשאול תחתיות, ואנחנו במצב של חס ושלום, אין בנו קדושה חלילה, ואין לנו אפילו מצווה אחת, ולא קיימנו כלום מהתורה. דעו לכם דבר אחד, אומר השם, אני אבדוק אתכם ואגל אתכם רק בזכות דבר אחד. אמונה. תתחיל להאמין שאתה תהיה קדוש, אתה תהיה. תתחיל להאמין שאתה יכול להשתנות, אתה תשתנה. תתחיל להאמין שיום אחד יהיה לי טוב ויהיה לך טוב. תתחיל להאמין. אם תאמין, יהיה. אבל תתחיל להאמין. תאמין. לא, אני חולה הרב, אני אם אני לא קם בבוקר לאיזה שתי שחטות, אני לא יכול להתחיל את היום. אין, הרב, אתה לא מכיר אותי. אני בא לשיעורים שלך, אני חולה לשיעורים שלך, ואני לא יכול, אני מכור, אתה מבין, אני לא נרקומן. אני פשוט, אתה יודע, אני חייב את הפייסלים שלי, הרב, אני אין, לא יכול, הרב, אני חייב איזה... זה הרב, אני לא יודע, זה הרב. מה, לא תצא מזה? לא, אין מצב, הרב, ניסיתי. אתה מאמין שתצא מזה? לא! אז אתה לא תצא מזה, קוש קוש. מה כזה? ברור, מה?
אבל איך אני אצא מזה? תאמין שתצא מזה. תאמין שתצא מזה. אדם חייב להאמין. אם אתה מאמין שיש פתרון, יהיה פתרון. אם אתה מאמין שיש אחד שיפתור, הוא יפתור. אם אתה מאמין שתצא מזה, אתה תצא מזה. אם אתה מאמין שזה ייגמר, זה ייגמר. אם אתה מאמין שזה לא ייגמר אף פעם, זה לא ייגמר אף פעם. הכל תלוי במה אתה מאמין. הכל תלוי במה אתה מאמין. הכל תלוי באמונה. קהל קדוש, אשקלון. קחו איתכם דבר אחד אחרי השיעור הזה, לא הרבה אהובים שלי, אשקלון. נשים למעלה, יקרות. הגברים פה למטה. קחו איתכם בבקשה דבר אחד, לא הרבה. לא הרבה. רק דבר אחד. אמונה. איזה אמונה? ללכת ללמוד אמונה, להתחיל לאכול שיעורי אמונה. להתחיל לבקש מהשם, אבא, תחדיר בי אמונה. אבא, תחדיר בי דבר אחד, אבא, לא רוצה הרבה. אבא, תזריק לי כל בוקר, צהריים וערב, זריקה אחת. חיסון אחד. תכניס בי בדם, בנפש, בגוף, אמונה. אני רוצה לדעת, אבא, שאתה הכל יכול. שכל מה שאתה עושה, לטובתי. ואם מישהו חושב שאין סיכוי, אני רוצה להאמין שאתה, איתך, תמיד יש סיכוי להכל. זה מה אני רוצה אחרי השיעור הזה. רוצים לחיות בשלווה? לכו תבקשו מהשם אמונה. רוצים לחיות ברוגע, בנחת, כעץ שתול על פלגי מים? לכו תתחילו ללמוד שיעורי אמונה. איזה חיים יהיו לכם? יהיה לכם, לא יהיה לכם, תרגישו תמיד שיש לכם. חורף, קיץ, תו, אביב. אתה על פלגי מים. תמיד יהיה לך. לא יהיה לך תקופות כאלה וכאלה. כל התקופה יהיה לך. גם שלא יהיה לך, אתה תרגיש שיש לך. כי יש לך אמונה. אדם שלומד אמונה, המילה אין סיכוי, מתבטלת. כאילו ולא הייתה. אין את המילה הזאת, אין סיכוי. אין את המילה, הוא הקציב לי זמן, הוא אמר לי. אין את זה יותר. למה? יש אמונה. אחרי השיעור הזה, ללכת, לדרוש אמונה. לדבר אמונה. ללמוד אמונה. לשמוע אמונה. לראות אמונה. לבקש מהשם אמונה. החיים שלנו יהיו שונים. אחרים. יעבור לך ניסיון בחיים? אתה יודע איך אתה תעבור אותו? כמו שמשון הגיבור. חזק. כמו דוד המלך. כל גליך ומשבריך עליי עברו. מה לא עבר עליי? וכל הזמן חייכתי, ניגנתי, שרתי. כולם יוצאים עליך, דוד. אני מנגן. למה? מה זה? הוא ישן ברך. מה, הוא מקלל אותי? הוא מקלל. ראית מה עשו לך? מה זה עשו? הוא עושה לי מה זה? הוא מקלל, הוא מקלל. הוא רודף אחר, הוא רודף אחר, הוא רודף אחר, הוא מנסה אותי, אני בסדר. אמונה. זה השיעור. אני לא יודע מה כל אחד עובר פה. אני ראיתי פרצופים של הקהל. אני לא יודע מה כל אחד עובר פה. לא יודע מה כל אחד והחיים שלו, מה הוא עובר. כל אחד, איך אומרים, והחבילה שלו. אבל למי אין חבילה? למי אין ניסיונות? למי אין קושיים? למי אין שאלות? למי אין התאכזבויות? למי אין בעיות? למי אין בשורות רעות היום? מי לא שומע צרות? היום בסביבה שלך אתה כל יום שומע משהו חדש רע. תאונת דרכים, ההוא, ההוא נרצח, ההוא התאבד, ההוא הלך, ההוא התרסק, ההוא זה, ההוא התגרש, ההוא פה, ההוא ילדים שתובע. כל יום, מיליון ואחד דברים אתה שומע. אתה אומר איך אנשים עוברים את זה. או שהם בקושי עוברים את זה, או שהם לא עוברים את זה, ואם הם חיים באמונה, הם עוברים את זה. כי חי באמונה עובר הכל. גם מסעי דורכת עליו. הוא קם וממשיך ללכת. חי באמונה.
כמו סיפרתי להם בכפר יונה, הרב אליאשי בגיל 20 אמרו לו, נשאר לך חודשיים, יש לך מום בלב. לרב אליאשי בגיל חודשיים, בגיל 20, נשאר לך חודשיים, יש לך מום בלב. שאלו אותו, איך הגעת לגיל הזה? התרפאת הרב? מצאת תרופה הרב? אמר לו. אז מה קרה הרב? מה, הלב נהיה בלי מום? ככה, בטבע. אמר לו, אדם יש לי מום בלב. אמר לו, אז איך הרב הגיע לגיל כזה? אמר לו, המום בלב נשאר. לב של בן אדם עם מום רגיל היה מת אחרי חודשיים. אבל לב שיש בו אמונה, גם מום הוא מבטל. הגיע לגיל 106. ישב על הנכד של הנין שלו, סנדק. נכון, לא התרפאתי, אמר הרב אליאשי, לא התרפאתי, יש לי מום בלב, הוא אמר. אבל מי שיש לו מום בלב הוא אדם רגיל, מת אחרי חודשיים. אבל מי שיש לו מום בלב הוא חי באמונה, האמונה שבלב, הוא יכול להחזיק מעמד עד גיל 120. כי יש בלב אמונה, יש לב בריא ושלם, גם אם יש לו מום. לכן, אחרי השיעור הזה, אשקלון, לכו תדרשו אמונה. אתה לא יודע איזה מתיקות יהיה לך בחיים. אתה יכול לעבור את החיים האלה עם חיוך. אמר לי חילוני, אמרתי את זה, אמר לי חילוני, אמר לי, אני בן 61, יש לי חבר בן 62. אני ראיתי הכל בחיים, פורסם מאוד גדול. אני ראיתי הרבה בחיים. אני יכול להגיד לך שמתוך 61 שנה, 20 שנה היו לי טובים. ויש לי חבר, לא ראה גרם ממני. אני הייתי עוד עוזר לו. נותן לו כספים. הוא אומר, אני יכול להגיד לך שמתוך 61 שנה, אני חייתי 20, חבר שלי חי 61 שנה. כל יום הוא חי. אמרתי לו, איך אתה אומר את זה? הוא אומר, יש דבר אחד שאני מקנא בו, הוא חי באמונה. חי באמונה, יום אחד הוא לא... הכל טוב לו. יש לך משהו לזה, צריך? מה יחסר, מה השם שוכח? אומר לו, אבל איך ככה? מקרר ריק. איזה שטויות, אני שבע, שטויות. איזה טבח שמו, יש לחם, איזה שטויות. הוא אומר, אני הייתי אוכל סטייקים, בא הביתה עצבני. זה אוכל לחם חייך. הייתי יוצא למסעדות, שותה בקבוק במסעדה של בלו לבל. משלם 2,000 לבעל המסעדה, כך. שם 5,000-7,000 שקל אוכל. אני ועוד שני זוגות. ובא הביתה רב עם אשתי, פצצות של החיים. אחרי 5,000 שקל מסעדה. הייתי פוגש אותו באיזה יום חמישי אחד. מה, איך אתה, מה אתה, איך אתה לקראת שבת? מה, מו, מי, יש הכל בסדר? איזה, מה שצריך יהיה, מה זה שטויות. אומר, כל הזמן היום חיים. אני אוכל ב-5,000 רב עם אשתי. זה אוכל ב-5 שקל? איזה חיים יש לו, מבסוט. מה ההבדל ביניהם? אמונה. אמונה. זה יש לו כביכול הכל ואין לו כלום. זה אין לו כלום, אבל יש לו אמונה, זה יש לו הכל. אמונה. אמונה. אשקלון. מקווה שהתחזקנו. אבי, איך היה שיעור, בסדר? חזקנו קצת. אשקלון, אהובים שלי, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אני רוצה להודות למזמיני הערב, אבי ואתה ואודי. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהזמנתם אותי לכאן. שזיכיתם אותי לבוא עד אשקלון. אמנם הייתי כבר בדרך לבאר שבע, הגעתי לאופקים וחזרתי לאשקלון. אבל השתבח שמו לעד, תראו איך העקבה יצאה. לטובה. התחזקנו בשיעור, חשוב לדור שלנו אמונה. כן, השתבח שם הולד. נשים, איך היה השיעור? התחזקנו? השתבח שם הולד. אז כל ההקדשות שהקדשנו, בעזרת השם, כן. כל ההקדשות שהקדשנו, קודם כל השיעור הזה הוא לרפואת והצלחת מיכאל בניצה ושרה בת רותי, ניצה בת גמילה. ולעילוי נשמת אהרון בן דיאמנטה כהן, צבי בן סביר סב כהן, ולעילוי נשמת
שלמענו הוסף פה הצילום פה מנחם בן אליזה, הנס, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, לפני שיוצאים, שלושה דברים, אשקלון, שלושה דברים. האחד, קודם כל תודה רבה למזמיני הערב, מגיע להם כפיים מכולנו ותודה רבה. קהל קדוש, דבר נוסף, דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לכל עיר שהוא נמצא בה, או לבית כנסת שהוא מתפלל בו, או לבית שלו, יש לנו תאריכים פנויים אחרונים לקראת חודש אלול ועשרת ימי תשובה, אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. אני אחזור למספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. מי שרוצה לדעת מתי אני שוב באשקלון או בסביבה של אשקלון, ויש לי הרבה שיעורים בסביבה שלכם, המספר לעדכונים, מי שרוצה לדעת בעזרת השם מתי אני באזור שהוא גר בו, המספר לעדכונים 050-632-2263. אשקלון, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, שתמיד נעשה ונצליח, שבעזרת השם נדע בשורות טובות, ישועות ונחמות, שהשיעור הזה ייכנס לליבנו, לנפשנו ורוחנו, ויתקיים בנו, האמונה תתקיים בנו מעתה ועד עולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.